ערב טוב לחיפה של יהודים וערבים שמסרבים להיות אויבים. כל כך חשוב שאנחנו עומדים כאן יחד בערב הקשה הזה, בימים הקשים האלה. אלה ימים מאוד כואבים וקשים. יש בימים האלה אנשים, משפחות, שמתאבלים על ילדים, על נערים, יותר מדי ילדים, יותר מדי נערים, קורבנות חדשים במעגל הנורא של הדם הזה. ואנחנו הגענו לכאן הערב הזה כדי לומר שאת מעגל הדמים אפשר לפרוץ. אנחנו הגענו לכאן בערב הזה גם כדי להזהיר מהגל העכור שצומח מתוך הכאב, מתוך הכעס, מתוך התסכול, הגל של ההסתה, של הגזענות, של דיבורי הנקמה. וכשאני שומע דיבורי נקמה, אני שואל, נקמה במי? נקמה ברופא הערבי בבית החולים? או נקמה באח שמטפל בזקנה במסדרון? או נקמה בסטודנטית הערבית שגרה באדר הכרמל? נקמה במי? והגל המסוכן הזה, חברות וחברים, לא התחיל מהפייסבוק ולא הגיע מלמטה. מי שהתחיל בגל הזה אלה שרים בכירים בממשלה, זה ראש הממשלה שכבר ביום שני בישיבת סיעת הליכוד ניצל את ההזדמנות כדי לתקוף את האוכלוסייה הערבית, וכבר ביום שני בלילה אמר נקמת ילד קטן לא ברא השטן, הוא רק שכח את החלק הראשון של השיר. אומר המשורר, ארור האומר נקום, כי נקמת ילד קטן לא ברא השטן. וכשראש הממשלה נתניהו אומר נקמת ילד קטן לא ברא השטן, אנחנו רוצים לומר לו מכאן, אנחנו לא רוצים להיות השטן. אנחנו בשנתיים האחרונות חוזרים ואומרים שאם לא תהיה התקדמות להסדר הוגן עם הפלסטינים, לא נשאר עומדים במקום. אם לא תהיה התקדמות, נידרדר לעימות, למלחמות ולאסון לשני העמים. ולצערנו הגדול, כל מה שאמרנו מתממש בימים האלה. ואותה ממשלה שתקעה את התהליך המדיני, שסרבה לכל התקדמות, שבנתה בהתנחלויות בטירוף חסר תקדים, מובילה את שני העמים בארץ הזאת לאסון. ולכן אנחנו באנו לכאן הערב הזה כדי לומר לשני העמים שלנו, יש דרך אחרת!